זהו, אנחנו מתחילים להתקרב אל הארץ, וכבר אלוהים מבקש בואו נשלח מרגלים. פרשת שלח, בה ממונים 12 המרגלים, אותם אנשים שברגליהם הם יקבעו את הדעה של כולם על הארץ. ויוצא נציג לכל עם ונציג לכל שבט בעניין הזה, ושניים אנחנו רואים אותם כבר עכשיו שמסומנים לעד בעתיד של העולם שלנו. כלב בן יפונה, הנציג של שבט יהודה, ויהושע בן, נציג אפרים. והם יוצאים, לחפש את הדרך שלהם כמו כולם, כל ה-12. וכשהם חוזרים, אנחנו רואים את הגישה השונה. את השליליסטים, את אלה שמפחדים ובוכים וקשה להם, ואת אלה שאומרים וואלה, לא קל, יהיה טוב. כי כל 10 המרגלים אומרים כן, הארץ היא טובה, ויש בה זבת חלב ודבש, כל הדברים האלה, רק מה? יושבים שם ענקים, ונראה בעינינו כחגבים, ובעיניהם. אז הנה, זה מחזיר אותי לאחד הדברים שאנחנו מדברים עליו כל הזמן בסדנאות. איך אתה נראה בעיני עצמך? אתה חגב או שאתה אריה? אתה פועל מתוך מקום כזה של חולשה, של חוסר ביטחון? כי את זה ישר יקלטו ונפנפו אותך. וכשבאים 10 המרגלים ובאים התחושה הזאת של חוסר הערכה עצמית, מה זה חגבים אל מול הענקים האלה? כל העם מת מפחד. ובוכים וכועסים ומתחילים להגיד וואלה, אנחנו אולי היה לנו עדיף להישאר במצרים, הבאת אותנו פה שיאנסו את הנשים שלנו, שיפגעו, ואנחנו נמצאים בנקודת שבר מאוד מאוד חזקה, עד כדי כך חזקה שאפילו משה ואהרון נופלים על פניהם ואין להם דרך, והם לא יודעים איך לשכנע את כל האנשים סביבם. קומו. קומו ותתעודדו ותצליחו להגיע לארץ הזאת. חוץ מיהושע וכלב ויפונה שעושים צעד. במקום הזה שגם המנהיגים הגדולים כמו משה ואהרון נופלים, נעמדים יהושע ועומד כלב ומדברים אל כל העם. אומרים להם כן, קשה, לא פשוט, אבל אנחנו יכולים לרשת את הארץ הזאת. כי אנחנו באים ברוח הנכונה. תזכרו את זה. זה לא הגודל שלכם, זה לא העוצמה, זה לא הכמות, זה הרוח. זה פה וכאן. כשאתם מחברים כזה דבר בעוצמה, כשאתם דלוקים להגיע ולהשיג, אתם יכולים לעוף עד לשמיים. ובעצם, הדרך שלכם היא פשוט להאמין. לא לראות את עצמכם כחגבים האלה, אלא להיות ברוח איתנה. המצב מידרדר. מדרדר למצב כזה שאלוהים הפעם, הוא עצבני. אנחנו רואים תכונה אנושית גם באל הגדול. הוא מדבר כאילו מתוך כעס ופגיעה ומקום של המון המון כאב. ויאמר אדוני אל משה, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי ובכל האותות אשר עשיתי בקרבו. עקנו בדבר. והורישנו ויעשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. חלס, אני משחרר את העם הזה ממני, די, נמאס לי, אני עושה להם כל כך הרבה ניסים, יש פה ענן שהולך עם, בעמוד אש, והוצאתי אותם, הם ראו, האנשים האלה ישבו וראו והם עדיין לא מאמינים, 10 פעמים הם באים ומגדפים וחסרי אמונה, מה עוד אפשר, יאללה, מחדש, מוחקים. תראו מה זה שיח בין אבא לבין אוהב. משה מתחנן ומזכיר לאלוהים את הכוחות שלו, את הכוחות הטמונים גם בנו, מי שהאלוהות עוד לא נעטפה בהמון המון שכבות, כי בכולנו יש אלוהות. ויאמר משה אל אדוני, ושמעו מצרים כי העלית בכוחך את העם הזה מקרבו, ואמרו אל יושב הארץ הזאת שמעו כי אתה אדוני בקרב העם הזה אשר עין בעין נראה. הוא ממשיך, הוא רוצה להראות לו, אדוני ערך אפיים ורב חסד, נושא עוון ופשע ונקה ולא ינקה פוקד עוון אבות על בנים על שלישים על רבעים. בעצם, תזכור, אתה
יכול להיות זה שמציל, ואתה יכול להיות זה שמפיל. בכל מקרה, אתה רוצה לשמש דוגמה לכל העם. ואלוהים מבקש לעשות משהו שהוא מאוד מאוד פתוח ומאוד בטוח. בעצם, הוא אומר, אני מקבל, אני לא משמיד את כולם. אני מוריד פה רק את אלה שהם צעירים. את אלה שהם מתחת לגיל 20. אני משאיר אותם. כל המבוגרים, חלס, הם לא ייכנסו. פה אנחנו מקבלים את העונש של 40 שנה במדבר. פה אנחנו מקבלים את המכה. מי שקילל, מי שלא האמין, מי שלא בטח, חלס, שלא ייכנס. מעכשיו, ילכו במדבר, ינדדו, יהיה להם קשה, אני רוצה לראות את הבגרים שלהם, הוא אומר את זה. ורק הלב, כלב ונפונה, איש יהודה, שהוא אומר, רוח אחרת מפעמת בו, תראו את זה, זה מדהים לראות את זה כתוב. רק על זה שהייתה בו רוח אחרת, הוא זה שירש את הארץ. הנבואה הזאת מתרחשת 3,700 שנה אחורה. ותראו מי נמצא פה היום. איפה האחים שלנו? איפה כל שאר השבטים? לאן הם נעלמו, האנשים האלה בלי רוח? הם נעלמו. ואנחנו יהודים יושבים פה בזכות זה שכלב היה זה שבטח בעצמו, להחזיק את העם. אז תסתכלו על כל האנשים האלה שלכם. תסתכלו על אלה שהם חלשים מבפנים, אלה שתוקפים ופוגעים וצועקים. על אלה שלא מאמינים בעצמם. ותנסו להפיח בהם רוח. לא בכוח, בטוב, בשמחה. לפעמים במילה קצת יותר, להרים אותו לדרבן. אבל תזכרו שאלה מי ששורדים, אלה מי שמצליחים. עובדה שאנחנו כאן, ואחינו הרבים מפוזרים, אנחנו אפילו לא יודעים איפה. אז תשברו על הרוח הזאת. ובעצם, ממשיכים כאן על מצוות הקורבן שמתקרבים, ואנחנו מגיעים לסוף, אני קופץ אתכם אל ההפטרה. אגב, יש פה קטע מאוד מאוד קשה, שכאילו אלוהים מוציא את העצבים שלו, כשהישראלים רואים איזה בן אדם מלקט עצים ביום שבת, ומקריבים אותו, מביאים אותו למשפט, שמים אותו ואומרים מה נעשה עם האיש הזה שעבד וטרח בשבת, שלא הקשיב למה שאלוהים אומר. יכול להיות שכמו אבא כועס, כמו איש נרגן, כל העצבים של אלוהים עפים על בן אדם אחד. לא הקשבתם לי עד עכשיו וזה, והנה עוד זה קם ומקושש עצים, כאילו הוא בכלל לא סומך. ובעצם אלוהים מורה לרגום אותו באבנים, זה קטע קשה, זה קטע כואב. מה, זה שהוא קושש כמה עצים? לא. אז זה שישמש דוגמה ויסעיר לעזאזל, שיהיה כולם יראו עכשיו. חלאס, אל תתעסקו איתי יותר. ואז אנחנו מגיעים לחלק שבו כל אחד בעצם קורא אותו בבוקר. דבר בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית על כלפי בגדיהם לדורותם ונתנו הציצית על כנף ותתחלת. והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. לא תטורו אחרי עיניכם. העין היא המפתח לנפש שלנו. העין, אם אנחנו רואים את הדברים הרעים, אנחנו רואים את העוולות, אם אנחנו רואים את... זה ישר נכנס לתוך ה... נפש שלנו וללב. שיהיה משהו שיזכיר לך מדי פעם, הופ, עצור, עצור. אם ראית איזה משהו שפוגע, אם עשית או דיברת או כאלה, תעצור. היום, עד היום, אתם רואים את החבר'ה הדתיים הולכים עם פתיל הזה. הציצית הזאת שבעצם מזכירה לנו, אנחנו עוצרים שנייה לפני שאנחנו נופלים לבהמיות, לתאומות, למקומות שהם לא לנו. אנחנו רוצים להישאר ברוח. טובה ונכונה. קיראי, תמשיכו בדרך שלכם ברוח הכי שמחה, שיהיה בהצלחה. שבת שלום.